أهلا نجيل، مي שהיה בשבוע שעבר, שנראה לפני המון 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 זמן והרבה הרבה הרבה מעלות בסשן, אז ראה אותי מדבר הרבה. היום אני אדבר קצת פחות יחסית. המטרה של הסשן הזה זה קצת לתרגל דברים בפוסטמן. אני אעשה קצת איזה ויש קצר על פוסטמן. מי שהתעסק עם פוסטמן, אני מקווה שאני אחדש לו משהו, אבל זה לא אמור להיות דברים שהם היי-אנד להיום. אולי נעשה את זה עוד משהו בפעם הבאה, אבל היום זה דברים יחסית בסיסיים. זהו. ככה. אז קודם כל, שלום לכל המגיעים. ככה, כל מי שעדיין לא הוריד את פוסטמן, זה מפה, ואני מנסה לסמן את זה, וזה לא מצליח לי, אז רק שנייה. עכשיו, תאמינו או לא, זה באמת יחסית קל להוריד ולהתקין את פוסטמן. יותר חשוב מפוסטמן האמת, זה הלינק להוריד את הסליידים האלה. אז קודם כל שיהיה לכם אותם, כאילו למסגר, לתלות על הקיר, לפתוח שווארמה מסביב. אז קודם כל מה שנספיק היום, יופי, מה לא, לא. מטרה של הדברים האלה זה יותר לתרגל. אז כן, זה מופיע בצ'אט, לאנשים שמגיעים מאוחר מדי לצ'אט, תזכירו לי שלא קיבלתם כי זום וכזה. מה עוד? אני גיל, היי. מתעסק בדברים שאנחנו מדברים עליהם בעיקר, טסטינג, אוטומציה, יוניט טסטינג, לינק קוד, הכל בענייני איך מייצרים תוכנה יותר טובה. זה גם וובינרים, כמו זה, רק באנגלית. לא כמו זה גם באנגלית. יכולים למצוא אותי בכל מיני מקומות ברשת. וזהו, אז כאילו, מי שראה את ההקלטה יודע גם שמיוטיוב זה נמצא בהקלטה, יכול להיות שגם זה יהיה בהקלטה, נראה איך זה יצא. אני עדיין לא יודע אם זה יהיה שווה צפייה, אבל אנחנו נראה. טוב, מה עוד אני יכול לספר לכם? שהחומר שאנחנו הולכים לעשות היום, שהוא באמת מקווץ, וכמו החומר של הפעם הקודמת, אני עושה קורסים שלמים על אוטומציה לטסטינג לפוסטמן, אז אם אהבתם את זה ויש לכם תקציב, בבית, מתחת לספה, מתחת הבלטות, הדירה של השכנים, ובמקום שאתם עובדים בו, תקראו לי, אני אעשה את זה בצורה הרבה יותר עמוקה, לאו דווקא לזרוק עליכם כל מיני דברים ובדיחות מטומטמות, לא, סתם, בדיחות מטומטמות יהיו. אז ככה, שנייה עם JPH, תכף נחזור אליו. ויש קטן על פוסטמן. מורידים פוסטמן, מתקינים, הוא אומר, תתקין, תעשו עכשיו אקאונט, כי אחרת אתם במוד של סקרצ'פד. אני ממליץ לעשות אקאונט, מי שאין לו אקאונט בעצמו מעבודה. הסיבה היא שכל הדברים שאתם תשמרו, ישמרו לכם בענן, עם כל הגיבוי, עם כל הדברים האלה. דיברנו הפעם הקודמת על מה טוב ומה פחות טוב כשפוסטמן שומר בענן, כשאתם במוד שמה שנקרא סקרצ'פד, איך קוראים לדבר הזה, עושים סיין אאוט, אז אנחנו נהיה במוד הזה, אז הוא שומר לוקאלית דברים, ולוקאלית יש לזה גבול. מה עוד אני יכול לספר לכם על זה? יש תחת פוסטמן workspaces, זה כאילו האזור העליון, תעשו אחד כזה חדש, create workspace. בתוך workspace אפשר לעשות על הפלוס create new collection, תחת ל-workspace יש collection, ואיפה יצר לי אותו? למטה. ותחת ה-collection אתם יכולים לעשות add request, אומרים פה למטה. ובעצם אנחנו נבנה היום ריקווסטים שונים.
ריקווסטים להזכירכם וקולקשיונס ושמות באופן כללי בתוך פוסטמן. אתם יכולים לקרוא, לכתוב איזה שמות ובאיזה, הוא לא ממיין לכם את הדברים האלה, אז אתם חופשיים לחלוטין. אני אמחק את הדבר הזה, תזכרו שכל דבר שאתם עושים כמובן הוא שום, כאילו, לא נשמר. זוכרים את העיגונים האדומים האלה? כשאתם עושים דברים הם רצים, אבל הם לא בהכרח נשמרים. לא נשמרים זה אומר שמתי שאתם מריצים בצורה כזאת לדוגמה, מפה שאתם עושים run folder או run collection או מה שזה, מה שהוא מריץ זה את הריקווסטים השמורים, כולל המשתנים השמורים וכו'. אז לא שמרתם, אז יכול, כאילו עוד פעם זה, מה זה לא שמרתם? נשמר בענן, משהו טמפוררי, אבל מתי שאתם תריצו את זה ברצה אוטומטית, או דרך ה-run folder או run collection, מפה, open trash זה נחמד, מפה, run folder, כי ה-collection פה, או run collection, מה שהוא מריץ זה את הדברים ששמרתם. אז לא להתבלבל, זה חשוב. כאילו זה חשוב לא להתבלבל באופן כללי, כדי זה פוסטמן לא כל כך עובד לטובתנו. זהו, ריקווסטים באופן כללי, בוחרים get, post, whatever, את השרת שאנחנו רוצים לגשת אליו. פה מופיעים הפרמטרים שהם מה שנקרא query parameters, אלה שמופיעים אחרי הסימן שאלה, כמו הדבר הזה. אז slash s של אמזון זה עושה את הסרצ', סימן שאלה אומר פה מתחילים ה-query parameters, ופה יש לכם את הטבלה שלהם, ה-key וה-value שלהם, שזה דו-כיווני, path parameters, מה שנקרא path parameters, זה אלה שמופיעים ב-slash פה, slash id וכולי, זה משתנים, נגיע אליהם קצת יותר מאוחר, נחזור אליהם, כי מאיפה לוקחים את הכי? בספציפית באמזון זה בסרצ' זה עובד ככה. קודם כל איך יודעים לעשות סרצ'? זה לא דיברנו בפעם הקודמת, אבל מאיפה מקבלים API? כאילו מאיפה יש לנו את הדברים? ספציפית פה, אם אני הולך נלך לכרום ונלך לאמזון.com ו F12 שזה Home Dev Tools, אני רואה שמתי שאני עושה, שנייה אני אעבור לתו של נטוורק, אני לא רציתי לעשות את זה היום באופן כללי, אז אני ממש עושה את זה בקצרה. איפה הנטוורק שלי פה, ואני אעשה search על Amazon, משהו כזה, ואז אני אעשה search פה על אייפון, סתם כי אני בן אדם של זה, אתם תראו שמה שמופיע פה בעצם זה הקווירי, ה-slash s, ככה אני יודע שבאמזון זה search, אתם גם תראו פה, הדברים האדומים, אני צריך לעשות להם פילטר בצורה מסוימת, בואו נראה רק אלה, XHR, זה XML HTTP request, פה אנחנו רואים את ה-200ים האלה וה-204, אתם יכולים גם לראות שרץ, בגלל שטיקטקתי פה, אתם רואים שיש לי suggestions פה, זה ה-API שה-request שרץ, כשאני לוחץ בתוך ה-search box פה. מה שבסופו של דבר היה פה זה slash s עם סימן שאלה, k שווה, וה-K זה שם הפרמטר עבור search בפרמטר, מה האייטם שאני רוצה לעשות, ואתם רואים, אתם חושבים, יש פה אייפון. דרך אגב, יש פה עוד הרבה מאוד דברים אחרים, חלקם מעניינים, חלקם פחות מעניינים. בדרך כלל, כשאנחנו עושים בדיקות ל-API, מקבלים אותם מישהו חיצוני. מהמפתחים, מספק, מארכיטקט, מהחבר'ה מהשכונה, אני לא יודע מאיפה, כאילו זה גם פה. פה לפעמים צריך, כאילו, בתרגיל הספציפי הזה שעשיתי בו כרגע, זה היה לחפש בעצמי. אני אלך לגוגל, או אספיק אותו דבר, גוגל. אני אלך לגוגל.com, אתם יכולים לראות בינתיים
לא היה שום דבר לאמזון מאיזושהי סיבה. כשאני אתחיל לעשות search על אמזון, דבר ראשון שהיה זה, אתם רואים אצל בגוגל זה search ו-Q זה מה שאני מחפש פה כרגע. כלומר יוצא request, חוזר response והוא מרונדר פה לליסט הזה. הוא עדיין לא שם ממש search, הוא עושה search כשאני אעשה קליק על הדבר הזה, אתם רואים שיוצא search Q עם אמזון פה, ואתם רואים אפילו שיצא request לפני זה, שזה מעניין, כאילו למה יצא? אתם יכולים לראות גם שהקליינט שנשלח זה דסקטופ, הוא יודע, יודע בדיוק מי אני, זה גוגל. מערכות לא תמיד שולחות את מה שמתועד בהן דרך אגב. אז אולי לדבר הזה נעשה סשן נפרד, איך עובדים בדבר הזה. לכל מי שישמח לקבל הקלטה בסיום השיעור, גם אני. אני מקבל אותה מזום אבל, ואז אני אחליט אם שווה לעשות את זה או לא. אני עוד פעם, כאילו זה לא הרצאה רגילה ש... יותר תרגילים שאתם נעשה הפסקה ואתם תרגילו ואתם תראו לי מה קורה וכו'. אז אני, זה לא... סמי פרונטלי כזה. נראה מה יהיה וכו'. זה היה סיידווייז של גוגל, אמזון וכאלה. איך לעזאזל אני יודע איזה פרמטרים. אז התשובה היא בדרך כלל כשאני הולך לבדוק דברים, אני יודע מה, אני מקבל תיעוד שלהם. אבל... הנה היום אתם הולכים לעבוד קצת קשה כי אני, לא, אני אישית לא אתן לכם תיעוד. אז ככה, אז קודם כל נתחיל. נשים את הלינק הזה בצ'אט למי שלא הוריד את הסליידס. כן. אוקיי. למה דאונלוד? למה דאונלוד? לא רוצה דאונלוד. כמו מה דאונלוד. אוקיי, אותו דבר, בלי דאונלוד, זה באג בהעתקה. אוקיי, אז זה הלינק קודם כל, נתקן גם את הבאג בסליידים, שלא יהיה לנו יותר מדי בלאגן בימים הקרובים. ככה, אז קודם כל זה אתר שנקרא JSON placeholder, וכשמו כן הוא, הוא placeholder. כשאתם רואים free fake API for testing and prototyping, שרת לוקלי, האם פוסטמן יעשה לי localhost, שאל אם אני מריץ קריאה או שתהיה תקלות. קודם כל, אתה מריץ מול מה שאתה רוצה. זה לא שרת לוקלי, זה איפשהו בענן, כאילו באינטרנט, אז אתה לא פונה אליו. localhost, אם תהיה גישה, אם מצליח לעבור דרך ה-DNS, זה לא שפוסטמן יהיה... סליחה, רק שנייה. אני לא זוכר הרצה מול localhost מפוסטמן שעשיתי, לא ניסיתי את זה. שאלה טובה. יום אחד אני אבדוק ואני אחזור. אני אגיד לכם למה אני טועה. בדרך כלל הרצה של פוסטמן רצה בענן, לא רצה לוקלית. ולכן אין שום סיבה שהוא יגיע ללוקלוסט. מצד שני, יכול להיות שכשהוא שולח את ה... ריקווסט שלו להרצה בענן, הוא כן עושה את התרגום בין ה-localhost ל-DNS האמיתי ואז וכולי, אבל אני סביר להניח שאז מה שיקרה, הבעיה זה שהוא ינסה מענן להגיע לתוך הרשת המוגנת שלך ולכן יש בעיה. אז כן, לא קשור למה שאנחנו מדברים. הפורמט של היום זה יהיה כזה. אוקיי, כאילו אני מדבר, אתם מדברים איתי בצ'אט עד שאני אעלה מישהו, מאס לי ואני אשים אותו על מיקרופון, בשביל שאפשר לדבר כמו שצריך, אז יהיו פה קפיצות מדבר לדבר. אז הריקווסטים הראשונים שאנחנו נכתוב ונתרגל זה מול האתר הזה. זה כל מה שאני אומר עליכם עליו. אוקיי, בגדול הוא חושף API'ים. אם תסתכלו ותתחילו להסתכל פה, וכדאי שתתחילו להסתכל פה בדוקומנטציה, אתם תראו על מה הוא חושף וכולי. וזה התרגיל הראשון. התרגיל הראשון זה גם כאילו לנסות להבין איך עובדים עם האתר הזה, וזה לפעמים זה מה שנקרא hit the books. לקרוא את הדוקומנטציה שהיא מופיעה באתר. ולכן, תרגיל מספר 1,
אני רוצה לדעת, באתר הזה של ג'ייסון פייסהולדר.טיפיקוד.קום הוא מסמלץ פוסטים על שרת, כאילו בלוג פוסט כאלה, ואפשר לשאול אותו כמה פוסטים יש על השרת, ואני רוצה לדעת כמה פוסטים יש. זה התרגיל הראשון שלכם, should you decide to accept it. לא להתבלבל עם המילה פוסט, שזה פוסט של HTTP, זה לא זה. כמה בלוג פוסט יש על השרת, זה מבלבל, אני יודע. יש לנו 100. האם יש לנו תשובות אחרות? אמורים לדעת את זה. אמורים לדעת איך לעשות את זה. תכף אני אעלה מתנדב שיראה איך עושים את הדבר הזה. אבל זה כאילו הדבר הבסיסי בעצם בפוסטמן. אנחנו בעצם צריכים לעשות get request, למצוא את ה... URL והפאת שאנחנו צריכים לעבוד ממנו ומהתוצאה להבין מה זה. אני מחכה בינתיים לעוד תשובות. קודם כל לא להלשין. חוץ מזה, תכף נדבר על זה. יש עוד אחד עלינו. 100. בוא נראה אם מישהו יוציא משהו שהוא לא 100. עוד 100, איזה קטע. מה הסיכוי? אני אחכה לעוד איזה 2-3 ואז אני אעלה מתנדב על הקו. התחקר אותו. בוודאי שנראה את הפתרון הבא, בבקשה, מה, אני מצפה שאנשים... תכף יהיה פה מתנדב, שיעלה על המוקד, על השידור, ויראה את הפתרון. בינתיים מי שמתנדב להראות, שירים יעשה raise hand. כאילו, אנשים זורקים עליי כאילו תוצאות, אבל להתנדב הם לא מתנדבים. מעניין. יש מתנדב! טוב, אוקיי, אז רק שנייה. אני אוריד את זה שנייה מה... ניר, תודה על ההתנדבות. שומעים אותך, ועכשיו תכף גם אפשר יהיה שתראה גם את המסך. אוקיי, ניר, אתה יכול להראות את המסך שלך? אין לי פה אופציה לשאר. צריכה להיות לך אופציה לשאר עכשיו. ואם לא, אני אעשה אותך promote to panelist, ואז כנראה כן תצליח. הנה, רואים את המסך שלך, ניר. בבקשה, רק מיקרופון. ניר, אתה על מיוט. אז אני אשם שאתה על מיוט? שומעים אותי? עכשיו כן. מה שאמרתי זה שלקחתי את הכתובת של האתר ולפי הדוקומנטציה גם הוספתי את הפוסט ועשיתי גט כי אני רוצה להביא את התוצאות. אוקיי, ואיך אתה יודע שבאמת יש 100? אני בדקתי גם עד שהגעתי פה לתוצאה האחרונה ויש פה די 100. איפה אתה יודע שזה יש המאה? לא יודע. נכון. מה, השאלה של העשר, כאילו, אוקיי, טוב. אני מוריד אותך עכשיו, תודה רבה, עשית את מה שצריך. אני אראה את זה פשוט מהמכונה שלי, ואני אסביר גם את השאלה המעצבן שלי, למה לעזאזל... כן, אז רק שנייה, אני אעשה עוד פעם שייר על המסך שלי. פוסטמן, ג'ייסון פלקסולדר. פוסטמן סולדר. אוקיי. הצ'אט נעלם לי. למה הצ'אט נעלם לי? הגעת ל-101, זה יפה. אוקיי, תראו. קודם כל, באמת מאיפה יודעים? אז כמו שניר אמר לנו, זה מופיע פה. אם אתם משחקים פה קצת למטה אחרי הדוגמאות וזה, אתם רואים שאפילו לא צריך להפעיל את הריקווסט, אלא אפשר לקרוא את הדוקומנטציה וממש הוא יחזיר 100 פוסטים. אבל אנחנו כמובן לא מאמינים לדוקומנטציה אף פעם. אז אנחנו עושים get, שזה הדיפולט, שם השרת, סלש פוסט, מה שנקרא ככתוב. רק שנייה. ואני אעשה send. ומגיע ג'ייסון ענקי, בלה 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 בלה, כל מה שאנחנו שלחנו את הדבר הזה בלי פרמטרים, אין פה משהו עם סימן שאלה, ופוסט כמו שאומר מחזיר את זה. והשאלה שלי, שהיא שאלה קצת קנטרנית, זה איך אני יודע שיש פה 100. למה? כי אני יודע שאף אחד לא סופר פה 100. כאילו אני יכול לעשות סקרול 1, 2, 3, 4, 5, אבל השאלה שלי, איך אנחנו באמת יודעים שחזר 100?
או אם כתוב בטסט פרוסיג'ר צריך להיות 100, יש לי ג'ייסון כזה ענקי, בדרך כלל אם אין לי, אני לא כותב קוד לדבר הזה, או אני סומך על משהו, כמו לדוגמה, אני סומך שה-ID פה רץ באמת ולא קופץ, התשובה שלי תהיה 100, בייסט על זה של מה שנקרא אינדוקציה. זה לא יהיה תמיד נכון. אוקיי, לא כתוב בדוקומנטציה שזה באמת חוזר בסדר הזה, אנחנו לא יכולים לסמוך על הדבר הזה, אז כשאתם רוצים לבדוק משהו, ורוצים לבדוק משהו באמת, אתם צריכים, בוא נגיד להוכיח את הדבר הזה. אז אנחנו נורא אוהבים להיצמד לפאטרנים, ובהתחלה באמת יש 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 7, 8, 99, 100, כנראה יש פה 100. אבל אף אחד לא אמר שאין קפיצות באמצע. דרך אגב, אין קפיצות באמצע, בדקתי. אז התשובה 100 היא נכונה. מה אנחנו עוד רואים פה? חזר 200. זה לקח 187 מילי שניות. מה עוד? כל מיני דברים בהדר שנשלחו וכולי. מעניינים יותר, מעניינים פחות, לא למקרה שלנו. אז יפה, זה היה קל, בוא נעבור תרגיל בה. עכשיו אני רוצה שיש רוב ולראות כמה ג'ייסון אפשר גם לבדוק את הקובץ. אתם כאילו זה נכון מאוד, אבל כאילו צריך פה בדיקה נוספת, כאילו לא רק להסתמך על זה שהאידי רץ, או הדוקומנטציה במקרה שם. אז זה נכון לגבי כל דבר, זאת אומרת כל פעם שאנחנו עושים איזושהי סוג של בדיקה, צריכים בסופו של דבר להחליט כאילו מה זה בדיקה שעוברת, מה זה בדיקה שלא עוברת או נכשלת, כאילו מה קריטריון פאס פייל שלנו, אבל אנחנו צריכים לדעת איך בודקים, זאת אומרת איך אנחנו מוכיחים שהתמונה שיש לנו בראש היא אכן נכונה. עוד פעם, זה יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה שקר. אם ג'ייסון שם לא מכיל 100 רקורדס, אז אני אגיד שזה עובד לפי הדוקומנטציה, אבל יכול להיות שבפועל זה לא. אז צריך להתייחס לדברים האלה. גם כן, עוד פעם, קשור הטסטינג באופן כללי. כמה, אז איך יודעים רק על פי זה? התשובה היא, ואנחנו לא נעשה אותה כרגע, אבל אתם יכולים לעשות אותה אחר כך, אפשר לכתוב קוד, אם הייתם בסשן הקודם על פוסטמן, אפשר לכתוב קוד בטסט שסופר כמה רקורדס היו. ואז לעשות expect על הדבר הזה שהוא 100, ואז אם זה לא 100, אז הטסט ייכשל. אז כאילו, הבדיקה לפי המתודולוגיה הפוסט-מינית, כשאנחנו יודעים כמה צריך להגיע, צריכה לספור records של פוסט, ולעשות השוואה למספר שאנחנו מצפים לו, שהוא 100. ככה עושים את זה. אם אתם עובדים לדוגמה מול דאטאבייס כשאתם לא יודעים כמה צריך להגיע, זה בדיקה בעייתית. יכול להיות שצריך להגיע יותר מאחד, יכול להיות שצריך להגיע יותר מ-10. אתם תחליטו על התנאי של מה נכון בדבר הספציפי שלכם. פה ספציפית תמיד יחזור 100, איזה כיף. איך מתכנתים את זה? JavaScript, דיברתי על זה קצת בפעם הקודמת. פוסטמן מכין את ה... יש לו איזה מודל מעבר מ-JSON text ל-JSON model, אז יחסית קל לכתוב את הדבר הזה, לא עכשיו. אולי בפעם הבאה נראה. טוב. אוקיי. Next mission. אותו סרבר, אנחנו עדיין יודעים jsonplaceholder.typicode/posts אפילו, נתתי לכם אותה. ואני רוצה להוסיף רקורד. יש דוקומנטציה, בסגור בדוקומנטציה איך עושים את הדבר הזה, בגדול אני רוצה לעשות פוסט, כאילו, הפעם פוסט ולא גט, עם הבאדי הזה, כי זה הסטרקצ'ר שהוא מקבל. ואני רוצה לראות שזה עבד. ואני רוצה שתגידו לי איך אתם יודעים שזה עבד. גו. קטע הזה אני צריך, כאילו, בפידבק שעשיתם, סיימתם, עבד לכם. אחרי זה את הקורבן אני אשאל איך הוא יודע שזה עובד. עושה לך 500. תסתכלו בדוקומנטציה לראות איך עושים את הפוסט.
אני יכול, אבל זה יהיה קשה, אני צריך לעשות את זה אחד אחד. בואו נעשה את כולכם דברנים. Okay, מי שרוצה להתלונן והרשיתי לו להתלונן, שיתלונן. יופי, אתם יכולים להתפרץ, כן. עדיין יהיה לי נוח לדעת מי סיים אם תכתבו בצ'אט, אבל פרט לזה, אתם יכולים לדבר, לפתוח שיחות מסדרון. איפה הדוקומנטציה? הדוקומנטציה נמצאת באתר עצמו. אוקיי, יש פה דוגמאות, יש פה כל מיני דברים של איך עושים פוסט וכזה. אוקיי, תודה. הבאדי זה הבאדי שאמרתי פה, זאת אומרת אם אתם רוצים כאילו ש... זה הבאדי הזה, כאילו אתם יכולים זה. זה ה-key וה-value, נכון? זה באדי שהוא JSON, key value, key value, key value, כן. זה הסטרקצ'ר שהוא מצפה. בינתיים יש שקט בקהל. טוב, כולם עדיין במיוט, אז זה... קיבלתי 101, זה בסדר. שאלה טובה. נחכה לעוד 2-3 תשובות, ואז... מישהו יתנדב? הלו, כן. אתה על הקו. מאיפה אתה מדבר סתם? הלו, זה רדיו? כן. אני מכביש 6 עכשיו, יש פקקים. כן. עשיתי בפוסטמן את ה... שלחתי את הבודי בלאו ועשיתי פוסט ויצא לי תוצאה ריספונס ID שווה 101. רק שנייה, אז תכף זה, אם תתנדב אתה נראה את הפתרון שלך, בסדר? כן. בינתיים אני רוצה עוד איזה 2-3 אנשים שיגידו לי שהם הצליחו, חושבים שהם הצליחו. בינתיים יש לי אותך ואת שירה. צריך עוד מצליחנים. גם ניר, יפה. ניר, אתה כותב לי ולא לא רק לכולם, אז בשביל השוויון, האחווה וזה, תשנו שם to everyone בצ'אט, למי שכותב. כי להשוויץ תמיד שווה. ניקח מהפול הזה. מי רוצה, מי מתנדב? יאללה. יאללה, אתה, אז רק שנייה, רק אני צריך לזה, יש פה בירוקרטיה. אחרי איקס שניות אתה אמור להופיע פה, ותכף תקבל הרשאת מיקרופון או משהו כזה, הנה יפה. אוקיי, יפה, אז רק שנייה אני אעשה סטופ שיירינג, ותציג. וואו, כן. אז כן, מכרתי פוסט פה. כן, נכון. עברתי לבאדי, היה לי פה בנאן, אז כששמים את הבודי כמו שהוא, אז ראו. ועברתי את מה שרשמת. נכון, אתה מעתיק יפה. כן, ועושים send. כן. זהו, מקבלים פה את התוצאה. עכשיו בואו נבדוק גם. רק שנייה, רק שנייה, זה הצליח? כן, קודם כל 201 גם אומר שזה נוצר שהתווסף, אני חושב, על ההודעה הזאת. הבנתי. נכון? כן. וגם 101. אז מה אומר לך 101? 101 זה אומר שאחד נוסף התווסף. אוקיי. כן. היה 100. היה 100 ועכשיו 101, כן, כמו שאמרתי, אנחנו מסתכלים על פאטרנים ואנחנו קופצים למסקנות. כן, אוקיי, אז רצית לעשות מה? אז אפשר גם לעשות את הבדיקה הנוספת בעצם, לעשות get, post, אני חושב אולי את הרעון. בגט אתה לא צריך body. כן, אנחנו יכולים למחוק. אתה צריך לעשות פשוט נאן. או שזה לא משנה, כן? זה משנה כי הוא ינסה לשלוח את הבודי, זה אז כאילו, תכף נדבר על זה. דן תשלח נאן. אתה עושה סר, כן? אז בעצם אנחנו גוללים למטה פה. צד ימין. כן, 100. עם האפס זה 101. אז איפה 101? זה מה שאתה הכנסת? כי אני לא זוכר שהכנסת לטינית. רגע. וואו.
וואלה, לא, לא רואים וואלה, אותו. לא. אוקיי, בסדר, זה לא, זה יש סיבה, הוא באמת עושה סימולציה, אז לא ממש עובד. אני חושב כל שהוא מה, לא, הוא אני לא חושב עובד. שהוא כאילו לא מכניס אותו באמת, הוא רק נותן לך אינדיקציה כאילו הוספת, אבל כדי לא לזבל את ה... אז קודם כל בדוקומנטציה, אם תסתכלו, כתוב שהוא לא באמת עובד. הוא שרת שעושה סימולציה מוקלטת לדברים. אני לא סתם שואל את השאלה הזאת. לפני שאני ממשיך למה שנכון, היה משהו בצ'אט, רק שנייה. יובל, בואי יובל, תראי או תראה את זה, את מה שיש לך, ואז נראה, רק שנייה. לשתף. לשתף. רגע. יש לי רק raise hand. בגלל זה אני צריך לעשות, רק שנייה, אני שומע אותך, כן, אבל אני צריך לעשות לך פרומוט, to panelist, כן, זה קצת בירוקרטיה, אבל עוד שנייה. לוקח וגם זמן. זה גם דבר נוסף, אם אנחנו כולנו מכניסים עוד פוסטים, גם אני וגם מישהו אחר, אז זה אמור לגדול ל-102, 103 וכן הלאה. אתה צודק. אוקיי, כן, אכן יש לך דברים אדומים פה. למה באמת? את זה יכול... בעיה אצלי ברשת אולי, או שזה... אני לא מאמין, הגט עובד לך? לא, לא, אני לא חושב שזה בעיה, לא, לא, אני אגיד לך מה הבעיה, אני מנחש. תסתכלי על המרכאות, על הקוואטס שאת שמת, והקוואטס שהוא מחזיר, נראה לי שזה קוואטס בעברית. אוקיי, אני מנחש. נבדוק את זה. כן, תראה שהוא אחר. אוקיי, סבבה, אני אשנה את זה. בוא נראה, בסדר. רק תוסיפי אחד, לוודא, את רואה? הנה כן. תראו על איזה שטויות זה יכול ליפול, כן? כאילו זה סימן אחר מבחינת זה. אוקיי, אני, אתה יכול תחזירו אליי. להסביר מה זאת אומרת כן. שזה בעברית? מה זה גרשיים בעברית? את יכולה בבקשה, יובל, לשים את הגרשיים בעברית ליד הגרשיים באנגלית? שנראה את ההבדל? אם יש פה, יפה. אני יודעת, רגע. אתם רואים זה שזה... כאילו העברית, זה נכון. העברית. אתם רואים שהגרשיים הם באלכסון? פה? זה גרשיים בעברית. הגרשיים לידם שזה גרשיים אנכיים, הם באנגלית. כאילו זה לא כאילו אנגלית עברית, זה כאילו בקייבורד עברי אנגלית, תעשו את זה, אתם תראו את ההבדל. בפועל מה שקורה זה נשלח סימבול אחר. ומה שאתם רואים למטה בסינטקס ארור, אתם רואים unexpected token המרכאות האלה בשורה מספר אחת. איך יודעים את הדבר הזה? זה ניסיון, כאילו זה, נפלתי על זה בעבר אז אני יודע כזה. עכשיו הרמז פה באמת שהוא לא מבין את הג'ייסונית, כאילו זה בעיה פוסטמנית, זה בלי קשר לזה. עכשיו מה שקורה, זה אתם רואים יש אינטרנל סרבר, זאת אומרת הוא ניסה נשלח משהו שהוא נראה כמו ג'ייסון, אבל הוא לא יודע מה לאכול אותו, אז הוא אמר יש לי אינטרנל סרבר, לא יודע מה לעשות, החזיר. תודה. שחררי לי את המסך ונדבר על מה לעזאזל קורה פה. אז כמו שאמר די, מי זה די? מה השם פרטי שלך? לשינסקי. דן. דן. אני מבין למה קיצרת, זה נורא ארוך. אוקיי. לא סתם שאלתי, כאילו תוכיחו שזה עובד, כי יש לנו אוסף של רעיונות של איך אנחנו יודעים שדברים עובדים. אז ראינו כמה דברים. קודם כל, זה, עשיתם אכן את הדבר הנכון, זאת אומרת עושים פוסט עם הבודי הזה. דן, מה שאתה לא עשית נכון דרך אגב, ואם מול סרבר אמיתי היית רואה את הדבר הזה, זה, שים לב מה קורה, כשאני שולח את הג'ייסון הזה, אני מקבל ID 101, ואת השדות ששלחתי, אוקיי? אתה קיבלת ID 101 וזהו, נכון? נכון. למה? מה ההבדל בין מה שיש לי על המסך שלי והמסך שלך? בוא נראה.
your name, כאילו, זה אתה לא, רשמת זה... באמת שם, לא, לא, גיט? זה לא, לא בגלל זה, הוא לא כזה חכם, לא. לא? לא. זה אין לי מושג. אני אגיד לך, אתה רואה שאני שולח פה ג'ייסון? אצלך זה היה טקסט. עכשיו, מי שהיה שבוע שעבר, מי שזוכר, מה שאנחנו בוחרים פה זה בעצם מתמפה לשדה בהדר שנקרא Content Type. אז אני אצלי זה שכחתי לקרוא Application את זה JSON. פשוט. כן, עכשיו, מה שזה אומר זה שדה שנשלח לשרת ואומר לו איך לקרוא את הטקסט הזה. אז כשאני שולח את זה עם JSON, אומר, זה JSON, בוא ננסה לעשות לזה המרה ל-JSONית. אם אין לו איזשהו סוג של טיפול בטקסט רגיל, כאילו אם בוא נראה איך זה נראה בטקסט רגיל, אוקיי, ואני אסתכל על ההדרס, יש פה טקסט פליין. אם אין לו טיפול בטקסט פליין, הוא לא אוטומטית ידע שזה ג'ייסון. יש לי ברייסס, כנראה שזה נכון, זה לא, הוא לא יודע, אוקיי? אז זה מאוד קריטי שנשלח את זה נכון, ונכון זה גם אומר איך, ובפוסטמנית, אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו שולחים. אז זה דבר ראשון, ואתם יכולים לראות באמת, וזה אני יודע כי אני התעסקתי עם זה, שזה לא אותה תשובה. זאת אומרת, זה שה-ID 101, כאילו, אני יכול לנחש מה קרה פה, כן? הוא לא ידע לעשות פרסינג לדבר הזה כג'ייסון, ולכן הוא לא החזיר את מה שאני שלחתי לו פה. כאילו, לא אני, דן, מה שמערוך. אז אם אני שולח ג'ייסון זה יקרה באמת, הוא עושה לי מין מירור של הדבר הזה, אם אני שולח לו טקסט, או נגיד אפילו XML, אני אומר לו, תקרא את זה כ-XML. אתה אכן, משלח 101. אז עכשיו, קיבלתי נכון כשעשיתי את זה לג'ייסון. נכון, זה הגיוני, כאילו, טייפ רקורדר, הוא לא כזה. ואצלך במצגת הטקסט הוא לא נכון, הגרשיים לא של העברית. תראה, מצגת זה מצגת, זה בסליידים. לדעתי זה משתבש בעברה, אבל לא זה יודעת. יש סיכוי טוב, מן. אוקיי, אז רק שנייה. אז קודם כל אמרנו מה, איך צריך לשלוח, אז ככה שולחים, מאוד לשים לב לקטע הזה של מה אנחנו שולחים. באופן כללי היום יום שלכם יהיה עם רו וטקסט פה, אבל אתם צריכים לוודא שמה שנשלח זה זה. ואז שאלתי איך אתם יודעים שזה עבד. יש כמה רמזים שזה עובד ורמז אחד גדול שזה לא עובד. מה הרמזים שזה עובד? קודם כל יש לי 201. עכשיו, 201 אומר באופן כללי created, וזה רמז לא רע שמשהו באמת קרה שם. מה עוד היה לנו? את ה-101. וכשזה עובד, כששולחים את ה-JSON, הוא גם עושה לנו מירור של הדברים שאנחנו שלחנו. אוקיי? אז אנחנו מקבלים חוויה טובה, אז כנראה שזה עבד. וכמו שדן אמר, רק שנייה, משהו מוזר פה. קודם כל, איך זה יכול להיות שכולם מוסיפים records, זה כולם מקבלים 101. זה חשוד, כלומר כולנו עובדים מול אותו שרת. והרמז הכי גדול כמובן מופיע בדוקומנטציה שאומר אני לא באמת עובד שם, אני מחזיר תשובות מוקלטות. אז זה תמיד יחזיר 101 גם בעוד 10 שנים. אז יש לו אימפלמנטציה של העתקת השדות חזרה, אבל הוא לא ממש עובד. ובאמת כשעושים גט, כלומר אם אני אעשה גט על הדבר הזה, כשאני מצפה לראות את הרקורד שנוסף שם, הוא לא ממש נמצא, לא נמצא שם, כאילו. כמו שחיפשנו אותו מקודם, ה-ID האחרון הוא 101. למה? כי הוא טייפ רקורדר, זה רק הקלטות. אז הוא לא באמת מוסיף. למה אני מעלה את הדבר הזה? כי זה עוד פעם חוזר לנקודה של איך אני יודע שמשהו עובד. חלק מדברים הם דברים נורא בסיסיים, כאילו מה שחיפשת, עשיתי פוסט, ואם אני מחפש בגט, אני מצפה לראות את זה שם. למעשה מה שהגט הזה זה גט אול, תביא לי את כל הרקורד, זה נסתכל, אני מנסה למצוא שם את הדברים שהכנסתי אליהם. לפעמים יהיה לי גט גט ספציפי, שאני אנסה גם אותו, לראות שזה עובד. ואני צריך, בשביל לראות שמשהו עבד בעצם, אני בעצם לא בודק ש-API עובד, אני בודק שפיצ'ר עובד. זאת אומרת, הוספת רקורד, במקרה שלי הוספת פוסט, אני בודק אותה בעזרת גם API'ים אחרים. אז צריך לזכור את הקטע הזה של איך אני יודע שמשהו עובד, בכמה צורות. קודם כל, קצת היה, כמו שדני ראה בהתחלה, קיבלתי 101,
זה נכון, אבל כאילו זה היה סוג של false positive כזה, נכון? כאילו הוא אומר לי שהוא וחזר 201, הוא לא מה שעבד. כי העבודה האמיתית, הוא לא צעק על זה שלושה ג'ייסון. גם כשזה עובד, זה עובד יותר טוב, כששולחים את הג'ייסון זה עדיין לא אומר שזה עובד, כי הוא תכלס לא עובד. אז יש פה הרבה דברים שצריך להבין של לא רק איך אני יודע ש... כאילו צריך ממש לענות על שאלה איך אני יודע שהדבר הזה עובד. בדרך כלל זה לא ברמת ה-API. תחשיבו נורא, משהו נורא פשוט כמו delete, לא יודע אם יש לי פה דוגמה, לא חושב שיש לי פה דוגמה. אם אני אעשה delete על הרקורד, הוא יגיד לי אחלה. אבל כמובן לא היה רקורד מלכתחילה. אז גם כשתקבלו דיליט על רקורד, לא באפליקציה הזאת, אפליקציה אחרת, עושים דיליט למשהו, והוא מחזיר לכם 200, איך אתם באמת יודעים שזה עשה דיליט? זאת אומרת, להשתמש רק בסטטוס קוד כחיווי, זה בדרך כלל לא הדבר, יכול להיות שזה הדבר ההכרחי, אבל לא הדבר המספיק. חוץ מזה שבתרגילים שכמו שאני מסתכל על השעון עכשיו לא נגיע אליהם ונעשה עוד סשן פעם הבאה, אתם תראו שלא תמיד, אני לא אגיד שמה שאומרים לכם זה לא נכון, אבל לא בהכרח שזה כל האמת. נראה את הדבר הזה. שאלות בינתיים על מה שעשינו, וכל עשינו שני דברים. כזה לא עובד, הסוגריים הם סוסלים חוזרים ריקים. מה זה לא, מה, למה הכוונה? עכשיו הישר, עובד הישרים okay. עובד כן. זו שאלה של הפרסינג של ג'ייסון. עכשיו, יכול להיות שג'ייסון עברי כן היה, אני לא יודע, לא ניסיתי את זה אף פעם, אבל עוד פעם, זה שרת אינטרנציונלי, אז כאילו אני מניח ש... ויכול להיות שאם תשלחו כאילו לפריימוורקס אחרים, עוד פעם, זה נורא תלוי במימוש של השרת. יכול להיות שזה נעשה עם, לא יודע, UTF-8, וזה אומר שהוא לא מכיר את סימבולים אינטרנציונליים. יכול להיות שדברים אחרים, ביישומים אחרים, זה כן יעבוד. כי אני בטוח שעברית זה לא השפה היחידה של קוורץ שהם בעייתיים, כי יש קוורץ בכל שפה. אז כאילו, וכל אחד זה סימבול אחר. אז וצ'אר נאמבר אחר. טוב, שאלות עד עכשיו? בוא נראה מה הדבר הבא שיש לי. מה התשובה? צריך היה לתת תשובה של סטטוס אם היה מתווסף. אז זה קשור למה הגיוני ומה באמת. 201 באופן כללי זה תשובה ל-record created. זאת אומרת, אם משהו נוסף למערכת, ובדרך כלל מה שאנחנו עושים בפוסט, כאילו עוד פעם אני חוזר לענייני HTTP ודברים כאלה, כשבעצם נוסף רקורד למערכת או ריסורס למערכת, 201 זה התשובה ההגיונית להגיד. ה-200 הרגיל שזה אוקיי, זה בדרך כלל בגטים, כן. יש עוד אוספים של 200 עם גם כן updated ודברים כאלה. אבל חשוב מאוד להגיד, אף אחד, כן, טוב, נדבר על פאצ' ריפורט. אף אחד לא מכריח את מתכנתי האתר, שזה יכול להיות שזה אנשים שעובדים איתכם, לעבוד לפי איזה פורמט מסוים. זאת אומרת, אם אני אעשה מחר שרת שעל קריאייט, שאני מוסיפים עליו ריקורד והוא יחזיר 200, לא תבוא משטרת ה-HTTP ותעצור אותי, כי אין, זה לא משהו שהוא סטנדרטי. זאת אומרת, זה סוג של מוסכמה, אבל אף אחד לא מחייב להחזיר 201 לזה. לענייני פוט ופאץ' שנשאלתי פה, פוט ופאץ' שניהם אפדייטים לרקורד קיים. פוט זה משהו ששולח את כל הרקורד, פאץ' מעדכן רק את השדות שנשלחו, אם אני זוכר נכון. כן, יש שאלות? כן, אני. את. שלחת פוסט, שלחת בדי, לא בסוף התבסף רשומה. זה כאילו. כי השרת עובד ככה, כן. שרת כאילו, כן. אז בעצם לא התעדכן כלום, זה סתם היה באוויר. השאלה אם כן אפשר לעדכן באמצעות הפוסטמן. לא, זה לא כאילו, זה לא בעיה של פוסטמן. זה בעיה של, זה לא בעיה, זה תכונה של השרת, הוא נבנה ככה בכוונה לאימונים.
בוודאי שאת יכולה, זאת אומרת אם השרת, את נעבוד מול דברים אחרים שמעדכנים בוודאי שאפשר. פוסטמן לא אחראי על מה שקורה בשרת, הוא רק מנגנון להפעלת ריקווסטים. ספציפית השרת הזה די סטטי. שרת זיבי. אל תאמר ככה, הנה אתה רואה כמה אנחנו מתדיינים רק על שרת כזה, לא? בעצם זה תלוי, אני חושבת, זה תלוי בעצם בלינק שאתה שולח. אם אתה שולח לינק שאמור לעשות אינסרט, אז זה היה שדות מסוימים, אז זה היה עובד. לא, זה לא קשור, זה לא לינק. זאת אומרת, אני נתתי לך את זה. רק שנייה, איפה הפוסט? זה שאילתה של גט, לא? זה שאילתה שאמורה לקבל תוצאות. רק שנייה, לא, אני שיחקתי והרסתי, רק שנייה. כשאני עשיתי פוסט, קודם כל, כשאני עשיתי פוסט, מה שאני נתתי לך, זה אתם צריכים לעשות פוסט עם הבודי הזה, לפאת הזה. זה מה שאמרתי לכם. ואז שאלתי אם זה עובד. ואז אתם עשיתם כל מיני הרכבה של כל מה שאתם יודעים עד עכשיו על השרת הזה, ומה שאמרתי לכם לעשות, ומה שאתם רואים, ולהבין, ואני שאלתי אתכם מה קרה פה בגדול. וכמובן הגעתם את התוצאות הלא נכונות, כי בכוונה זה תרגיל מטעה. עכשיו, אם אני עושה גט על הדבר הזה, נגמר. אוקיי? שימו לב שזה בדיוק אותו פאף, זה גט מול השרת שמביא לי את כל הפוסטים של יוזר מספר אחת. כן, גם זה מוקלט. אוקיי? הוא מחזיר לי, אתם תראו שזה פילטר של כל ה-get all posts. רק שכאן יש לי user ID אחד בכל אחד מהם. עכשיו, זה שאילתה, אבל זה אותו path, אותו URL, אותו שרת ואותו path, אותו מסלול שאני מבקש, רק שהפעם אני מפעיל עליו get עם פרמטר. עכשיו, מי שמחליט איך להבין את הדבר הזה, זה השרת עצמו. זאת אומרת, יש ארכיטקטורה של שרתים. בגדול, זה לא, זה ממש בגדול. Give me a כזה, כן, יפה. לשרת יש מה שנקרא, בוא נגיד שזה, זה כל השרת שלי, בסדר? בוא ענקים. יש לו שכבה שמה שאנחנו קוראים בדרך כלל משהו שנקרא Web Server. בניגוד למה שאנחנו חושבים ב-Web Server שמחזיר רק HTML, לא. הוא יודע באיזה, הוא בעצם HTTP Server. ה-HTTP Server, מדי שאנחנו פונים אליו, חץ. אני רוצה שבכל פעם שתגידו, וואי, אני זוכר את הציורים שגיל עשה, זה בזה אתם תזכרו. כן. אז בעצם מתי שמגיע ריקווסט או גט או פוסט, משהו ב-HTTP זה מגיע אליו, והוא עושה סוג של תרגום לקובייה הבאה. הקובייה הזאת זה כבר הקוד שהמתכנתים כותבים. זה לא קוד כאילו הקובייה הזאת זה לא קוד שמתכנתים כותבים, זה בדרך כלל איזשהו פריימוורק שהם נוד או פייתון כמו פלאסק או ג'טי או לא יודע מה. אז הריקווסט מגיע למקום הזה, ופה אומרים, יש לי גט לפאת של פוסט, אני יודע לאיזה פונקציה לקרוא פה. זה בעצם החץ הזה. ופה בעצם מופעל הקוד שהמתכנתים כותבים, והם מחליטים להחזיר משהו. את הריספונס. והריספונס שהם מחזירים פה, שהוא יכול להיות ג'ייסוני, יכול להיות שעוד לא ג'ייסוני, יכול להיות שבעתיד יהיה ג'ייסוני, אני לא יודע מה. הוא יוחזר בסוף כריספונס על הריקווסט הזה שהגיע. עכשיו חוץ מהדבר הזה, רק בשביל לבלבל, יכול להיות פה שכבה של גייטווי ועוד שכבות בדרך, אבל זה בגדול. אז בעצם מתי שאנחנו שולחים ריקווסט מתוך פוסטמן או מתוך כלי אחר גם כן, זה הולך לשרת שאנחנו אומרים לו, עובר דרך שכבות כאלה ואחרות, בסוף מגיע לקוד מסוים. לא בהכרח מה שאנחנו רואים הגיע מהשכבה שאנחנו חושבים שאנחנו רואים. לדוגמה, סתם בשביל, גם בשביל הקטע שנוסיף פה גם דאטאבייס, אנחנו אוהבים דאטאבייסים, אוהבים דאטאבייס אבל אני לא רוצה את הצורה, לא משנה, זה יהיה דאטאבייס להם.
אז לדוגמה, נניח שקיבלנו את ה-500 הזה, שיובל הראתה לנו מקודם. מאיפה חזר האירו? יש לכם רעיון מאיפה חזר האירו? מהשרת? איפשהו כנראה, מתי שהשרת ניסה להבין מה שלחו לו ולהמיר את זה לג'ייסון, הוא נתקל בתקלה. זאת אומרת, עוד לפני שהוא שלח את הג'ייסון לתוך הקוד הזה. עכשיו, מה שאני אומר לכם זה תיאוריה. אין לי הוכחה, לא, כאילו הייתי רואה את הקוד, הייתי אומר, אבל כאילו זה התיאוריה שלי, מה שהוא אומר. שזה עוד לא הגיע לקוד בכלל, ואז מי שיחזיר את השגיאה זה לא הקוד, זה השרת. עכשיו, יכול להיות שזה בכלל הגייטווי עשה את זה, כן? אין לי מושג מה, איך זה בנוי אצלו. כי מבחינתנו, כשאנחנו מסתכלים על API'ים, קופסה שחורה לחלוטין. אני לא יודע איך זה בנוי שם מאחורה. אבל אני יכול לנחש, עוד פעם, בהתאם לניסיון שיש לי וכולי, ודברים שראיתי. אם היה נקבל איזשהו error אפליקטיבי, user ID לא נכון, אוקיי? סביר מאוד להניח שזה הגיע מהקוד. כי מאיפה ה-Web Server יודע מה זה user ID? זה לא אפליקטיבי. user ID זה כן משהו מהאפליקציה, ולכן סביר להניח שמי שאמר לי, רגע, זה לא נכון, הבעיה היא בקוד פה. אז ככה אני מנסה בגדול לעלות על איפה הייתה תקלה וזה. יש לפעמים חסימה מבחינה של אבטחת מידע? זה יכול להיות אני ברמה הזאת של הגייטווי. זה יכול להיות שפה. זאת אומרת, נניח את מנסה כיוזר שהוא לא authenticated במערכת להיכנס, אוקיי? ואז בסביבה שאת מולה את בודקת, אם היא לא מאפשרת, אם באמת הגייטווי אכן לא מאפשר להכניס משתמשים שהם לא authenticated, אז את לא תיכנסי פנימה. אבל זה לא חייב להיות ככה, זה יכול להיות גם דוגמה אחרת לאותנטיקציה. זה יוזר שהוא לא עובד הארגון, אוקיי? נניח שהוא... יוזר שהוא לא טסטר בארגון, אוקיי? איפה כתוב שהיוזר הזה הוא טסטר בארגון? אני עוד לא יודע. אז זה יכול להיות שזה אחד מהדברים האלה מדבר עם ה-Active Directory. או שהקוד פונה לאקטיב דירקטורי, או שיש לו רשימה של מה מותר ומה אסור, כאילו למי מותר ולמי אסור. אז מה שרואים מבחוץ כ-unauthorized או דברים כאלה, אתם לא יודעים מאיפה זה באמת הגיע. אם אתם תדעו איך המערכת שמולה אתם בודקים בנויה, אז תקבלו רמז יותר טוב. דוגמה, אם אתם עובדים במערכת פנימית שאין לה גייטווי, אוקיי? אז אתם תדעו שהבעיה לא מגיעה מהגייטווי. אין גייטווי. אבל זה דורש עוד ידע על מול איזה מערכת אני עובד. יוטיוב למשל, אוה, זה היה בעברית וזה קשה להבין, רק שנייה. אם זה יעשה פוסט ביוטיוב למשל, ועושים בפוסטמן קומנט על השרת של יוטיוב. פוסטמן הוא מנוע להרצת ריקווסטים. אם ה-API שכאילו שהשרת חושף, הוא מוכן לקבל אותו, הוא פאבליק, הוא יקבל אותו מכל מקום כולל פוסטמן, אלא אם כן יש לו... מנגנון זהו פוסטמן ולא יאפשר את זה. אבל להזכירכם, שבוע שעבר הראיתי את הדבר הזה, בהדר שאני שולח מופיע יוזר אייג'נט, וכל משהו שנשלח מפוסטמן ביוזר אייג'נט מופיע פוסטמן רנטיים. ואם יוטיוב לא מאפשר לעשות... קומנט מתוך פוסטמן, יכול להיות שום זה שאלפי טסטרים פונים עכשיו עם פוסטמן בעזרת ה-API לעשות קומנטים, והוא לא רוצה לאפשר להם. זה אפשרי. קורה שקוד של מפוסטמן, שאני שולחת API, אני מקבלת תשובה ש... הוא לא מצא רשומות, שאני בעצמי כתבתי זה, בטח שזה אמור לכתוב רשומות, ושאני שולחת מתוך בראוזר את אותו API, זה מחזיר לי רשומות לבראוזר. טוב, אז ככה. זה בעצם, מה שאת אומרת זה בעצם ניהול קליינטים, זה לא קשור לפוסטמן. העובדה היא שמה שנשלח מפוסטמן, לא נשלח מהבראוזר באותה צורה. יכול להיות שזה ענייני headers, יכול להיות שזה ענייני cookies,
בגדול פוסטמן מאפשר לעשות כל דבר שבראוזר מאפשר, אוקיי? למעשה בראוזר זה סאבסט של פוסטמן, כי הוא מאפשר לעשות גם את הריקווסטים הרגילים, אבל לעשות פוסט לדוגמה מהבראוזר זה קצת קשה. אז איפה מתקנים את הבעיה שתהיה תעבורה כמו שצריך? אני לא יודע. אני לא יודע, זה לא כאילו בעיה אחת שאני יודע מה היא. לפחות הבדל אחד זה הסיפור הזה של ה-user agent, כי מבראוזר נשלח user agent אחר. אבל זה יכול להיות קוקיז, כאילו הקוקיז שיש לך פה והקוקיז שיש לך בבראוזר זה לא אותם קוקיז. זה לא בהכרח יהיה אותו דבר. זה משהו שצריך לדבר, זה משהו שמפתחים צריכים להגיד לך למה זה ככה, למה זה לא עובד. אנשים עם ידע של מה מטופל באיזה שלב, יכולים לענות לך על הדבר הזה, כי זה יכול להיות שזה לא משהו של קונפיגורציה, יכול להיות שזה משהו אפליקטיבי, או קומבינציה של הדברים האלה. אז זה לא שאלה שקל לעלות עליה, וכאילו... נראה לי user agent, חשד. את יכולה לנסות, כאילו זה נורא קל להחליף פה ב-user agent אל הבראוזר ולראות שזה... זה נראה מוזר אבל, כאילו, אבל עוד פעם, זה, כאילו, זה צריך להיות... אבל זה קרה. לא, אני אומר שזה לא קרה. ואני כתבתי את הקוד, זה הכי גרוע, משני הצדדים. אז אם לא כתבת כאילו פילטור על ה-user agent, אז אם כן, אז כן, אבל כאילו, זה בדרך כלל, בדרך כלל שרתים לא פוסלים. לא נהוג לפסול clients. אבל מי אני שיגיד? את כתבת את הקוד בשני הצדדים. כן. טוב, תראו, עכשיו שעה ועשר דקות אחרי שהתחלנו. נראה לי שכדאי אנחנו נסיים פה, ואני אקבע המשך לעוד קצת תרגילים שעשיתי, והכנתי. אתם מבחינתי, יש לכם את הסליידס, אתם יכולים קצת לרוץ קדימה, אם בא לכם, או לחכות מתי שנעשה את זה, נראה לי ששבוע הבא נקבע לזה משהו ונעשה. צפו לדברים בקבוצה. זה קבוצה, נכון? איך זכרתי שזה משהו בכף. קבוצת איכות על הצומח, כן. בוא נראה, היה לי בקשה להיכנס לאתר ולבדוק אותו בגרסת מובייל, בקשות היו שונות, איך עושים את זה? שיהיו גם בקשות על מובייל, לפחות בגרסת מובייל. תראו, זו שאלה נורא קצרה והיא ענקית. ריקווסט, כאילו, השאלה מה אתה רוצה, אם לעשות ריקווסטים רגילים, או שאתה רוצה להביא... HTML, ואז זה שאלה של רנדרינג, ומי מקבל אותם, וזה, זה הרבה יותר מסובך. ואז השאלה של מה, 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 מה מריצים בקליינט במובייל, לעומת פוסטמן, כי פוסטמן נועד לבדוק API נקי. אבל כמו שכבר ראינו, בשיחה האחרונה שהייתה לנו, קליינטים יכולים לשלוח את זה אחרת. אתם יכולים לראות את זה, דרך אגב, במשחקים האלה שעשיתי בבראוזר מקודם, אתם תראו שמאמזון, מגוגל, כשנשלחים דברים, לא בהכרח נשלחים רק הדברים שמעניינים, או מעניינים אותנו. כלומר, לא רק ה-search עם ה-K. חתיכת דברים נשלחים שם, ושיכול שמשפיעים גם על אימפלמנטציה. אז זה בהחלט יכול להיות שקליינטים שולחים דברים שהם סופר סט מעל מה שצריך. והדוקומנטציה לא בהכרח מושלמת וכל מיני דברים כאלה. אז אין לי תשובה לאיך עושים את זה רגיל. אני כן אגיד משהו אחד. להשתמש בכלים למה שאתם צריכים. זאת אומרת, פוסטמן עוזר לבדוק ריקווסטים בצורה קלה וויזואלית. אתם תראו אם דברים עובדים, אנחנו התחלנו קצת וזה, אבל כאילו זה... עוד לא גילינו את כל היכולות שיש בפוסטמן, כאילו גילינו אותם בתיאוריה, אבל כאילו לא תרגלנו. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים עם פוסטמן, אבל זה לא אומר שאם זה עובד מול פוסטמן, זה יעבוד מול כל קליינט. צריך לבדוק את זה גם מול קליינטים אחרים. ואז השאלה, איך עושים את הדבר הזה, לא טכנית, אלא איך מחלקים את העבודה. זאת אומרת, האם אני יודע שמהמובייל נשלח בדיוק אותו ריקווסט עם אותם פרמטרים? האם זה עוד, אני מצפה לאותה תוצאה? ויכול להיות שתשובה לא, כמו עם ה-user agent, כי זה לא בהכרח אותם פרמטרים.
אז אנחנו צריכים להבין באמת מה נשלח, נשלח אקסטרה, דברים אופציונליים, לא דברים אופציונליים, זה לא משהו שהוא סגור, כי הוא נורא תלוי API ו-API'ים ואפליקציה. אז כבר מי שיסתכל קצת על וובינרים שעשיתי מבחוץ, יודע כמה אני נמשך לדבר על קומפלקסיטי, כי API'ים ממש פשוטים, אפשר מבחינת בדיקות לסבך אותם, וגם קוד, לסבך אותם בצורה מאוד גדולה, והנה עוד דוגמה, כאילו קליינטים שונים יקבלו תשובה שונה, יקבלו התנהגות שונה על אותם API'ים עם אותם פרמטרים, יכול לקרות. ואז צריך להבין מה קורה שם, כאילו זה לא... אם זה אמור להתנהג אותו דבר, אז משהו אחר. אז כאילו צריך להבין לוקלית את מה שקורה שם. טוב, אז נראה לי שלהיער סיימנו. כי המזגן עובר מעל הראש שלי ואני די מזיע פה, אבל זה בעיה שלי. אנחנו נגיע לך עליו במשכורת, אתה גם מנהל. כן, אז אתם, אז הנה שאלה אליכם, הקלטה של דבר כזה זה משהו שהוא בעל ערך למרות הפורמט או בגלל הפורמט? מאוד. אוקיי, תעלה ליוטיוב צילום מסך. בסדר. טוב, אז שיהיה לכם ערב טוב. עקבו בהמשך. המשך ערב. ערב טוב לכם. ולהתראות. תודה רבה, גיל. בבקשה. תודה, גיל. ביי ביי.